בייבי, בייבי. קדימה, כל אחד נותן מכה אחת בלבד. כן, כן, בהגינות. ומה קורה? היא לא רוצה הפניית הזאת להיפתח. היא לא רוצה להיפתח. עוד, תקעו חזק. נראה לי שקודם אנחנו נאכל נקניקיות, אין לכם כוח. זה בגלל שאתם לא אכלתם. וקודם צריך לאכול נקניקיות, אחרת זה לא ייפתח. חזק. זה לא עובד, הפניית הזאת לא רוצה להתפוצץ. נראה לי שהפרס יישאר. רגע, יש כאן שקית בשביל בייבי. רגע, תעשו את כל האותות שיש למטה. אוקיי, ויש לכם כאן עוד הפתעות. אתם יכולים להעיף את